יש לי את כל המקום הזה בשביל לחשוב, באמת, כאילו. ופה אני חושב, מקום של הסמנים מתחיל להיות, מגלגלים. אז אח שלי עשה תאונת דרכים, מפרקים את האוטו. איך מפרקים אותו? מעמיסים פה דברים. דברים שאני יודעת את השמות שלהם, ודברים בחיים לא יודעת את השמות שלהם, ומה השימוש שלהם. העיקר שהם מונחים פה כמו אובייקטים אחד ליד השני. אני לא צריכה להסתובב בחוץ בשביל לקבל השראה. מבחינה הרעיונית, אני מאוד רציתי את התחרה הלבנה של הקלה הפשוטה הזאת, יפה. לעומת הגלגל השחור, הדומיננטי, מוקשה, ורציתי להבריק אותו, צחצחתי אותו כלי המלוצלח, והבאתי לקה של עץ וצבעתי אותו. כשאמא שלי התחתנה, אז היא מקבלת מתנות מחמותה, סבתא שלי, מקבלת מתנות מאימא שלה. מתנות לבית, למטבח, לעבודה. התחלתי לקרצף את זה, פחדתי שכבר אני אקלף את הצבע. באוף שיקה וצץ. נשארו פחות או יותר אותו דבר, כמו שהם, זה כאילו חדש מהחנות. ואמרת, אני אמץ אותם, אני רוצה אותם. זה באמת, יש לי ככה משהו נוסטלגי לעבודות של בית, של פעם, של סבתא. כי אני יודעת, אלה שניהם מסבתא שלי. שנקשרתי לה טוב מאוד כשהייתי קטנה, אימא של אבא. ולכות הביטון, אני לא יכולה להתעלם מהמצב הפוליטי, זה תמיד לוקח אותי לשם, למשהו מאוד נוקשי, של הפרדה, של חסימה. וזה עדיין איפשהו באישה, בדמות של האישה, אבל עכשיו אין את הדמות באופן ברור, היא מרומזת במגש הפרחוני. כשאני מציירת, אני לא חושבת על היבטים ויזואליים של ליצור איזו אסתטיקה מסוימת יפה. אני מציירת כי אני רוצה להגיד משהו. כי יש לי דעה ואני רוצה להגיד אותה ככה בשיא הפשטות. ולא חושבת מה, איזה קומפוזיציה ואיזה קו וכמה קטעים וכמה שפחות קטעים. באמת זה הכי פחות בעסיק אותי. קודם כל אסור לי לצייר שטיח תפילה. נכון. כי זה שטיח תפילה ויש אסורים להתעסק עם כזה דבר ולקחת את זה למקומות אומנותיים. ולא גדלתי על אסורים ומותר אסור. ואני מרשה לעצמי. מרשה לעצמי לבדוק דברים שאנשים לא מרשים לעצמם לבדוק אותם. הכפייה הייתה לבוש, פריט לבוש ששמים כמו ששמים מטפחת, לא יודעת, באירלנדה או לא יודעת איפשהו. היא קיבלה נופח פוליטי בגלל שכיסו את הראש כשיצאו להפגנות. ואם אני לוקחת כפייה ביום הזה ומציירת עליה, אי אפשר להתעלם מהדיבור הפוליטי שלה.